התפרסם ואומר, מאיפה מגיעים התקציבים האלה? מגיעים לקיצוץ. אני אגיד לכם, מאיזה קיצוצים? 2 מיליון שקלים מדיור ציבורי ודיור מוגן, מפעולות והתחדשות עירונית בתוך משרד השיכון, תוכנית פיתוח חינוך, בניית כיתות לימוד, מקצצים 13 מיליון שקלים. עוד ממענקי עידוד לעסקים קטנים ובינוניים, מקצצים גם קרוב למיליון שקלים. מקצצים מעידוד תעסוקה, מקצצים מקורסים והכשרות מקצועיות, שוב, לכל האוכלוסיות, בפרט לאוכלוסיות יהודיות, אוכלוסיות מיוחדות. מורידים 5 מיליון מעידוד תעסוקת הורים באמצעות סבסוד מעונות, משפחתונים וצהרונים, גם מזה 5 מיליון. עוד 5 מיליון מסבסוד שהות ילדי הורים עובדים במעונות יום. מורידים תקציבים ממחקר, ממנהל תרבות, ממנהל הספורט, ועד עכשיו כולם מדברים ומוסיפים פתאום תקציבים לספורט? לא, מקצצים תקציבים מהספורט, אל תעבדו לנו בעיניים. מורידים תקציבים מהוצאות חירום אזרחיות. כלומר, כל הכספים האלה עוברים על חשבון שירותים חברתיים אחרים, ומכריחים אותנו להצביע על זה כמקשה אחת. הדבר הזה אסור, הוא לא חוקי, והוועדה חייבת להתנגד לסיפור הזה ולהביא אותם. תודה רבה, סתיו. כן, באמת חבל שנציג משרד המשפטים לא הגיע, למרות שהוא הוזמן. כי זה חשוב. בבקשה. זה לא מאמין, מכריחים אותנו להצביע פה. בבקשה. חבר הכנסת טיבי, תמיר כהן, פרנט מקו, אגף תקציבים באוצר. ברשותך, אציג את הפנייה קודם, ואז נעלה כל שאלה. בבקשה. בבקשה, הבמה שלך, איימן וסתיו, בבקשה. הפנייה שמובאת בפניכם נועדה ליישם את החלטת ממשלה 717 מיום 15 בנובמבר 2015 בנושא התכנסות תקציב 2016 למסגרות פיסקליות, שעיקרה ביצוע התאמות בסדר העדיפות של הממשלה בסך של 462.2 מיליוני ש"ח. התקבלה החלטת הממשלה. החלטת הממשלה כללה את השימושים הבאים: דחיית פירוק רשות השידור, תגבור התחנה במזרח ירושלים, קידום יוצאי אתיופיה, מענקים ביוש ושימושים נוספים. לאור זאת, היינו צריכים לבצע את ההתאמות בסדר העדיפות בתקציב המדינה. איפה נופל כאן הכסף המיועד לבתי הספר הכנסייתיים? לא הזכרת אותו בהחלטה הזאת. נכון. הכסף הזה התקבל בהחלטת שר האוצר בסוף שנת 2015. לאור העובדה שזה קרה לאחר בניית תקציב לשנת 2015-2016, אנחנו מביאים עכשיו לאישור את הפנייה הזאת. לא הסברת למה זה קרה בפעם השני, למה אתם לא מפרידים את זה עכשיו? תפרידו. יש החלטת ממשלה. הבתי ספר הנוצרים, הבטחתם להם תקציב. אמרת החלטת ממשלה על הכנסייתי? לא, אני חושב. יש החלטה. נכון, החלטת ממשלה 922 שהתקבלה ב-30 בדצמבר 2015 מדברת על בתי חינוך הנוצרים. יתר השימושים? לפני 922. נכון, יתר השימושים. אז למה זה לא בא לפה? לפני 922. לפני 922. ההחלטה התקבלה בתחילת, בסוף השנה שעברה, הייתה אמורה לעבור במרץ. הכסף היה אמור לעבור במרץ. מאז הוא נתקע אש שם ולא עובד לבתי ספר הכנסייתיים. עד שהגענו הלום, תנו לנו הסבר.